איפה זה? צריך לעשות זה כאן, כאילו. לא בטוח לגבי הגודל, אבל נראה לי משהו... מפה לפה. ענק. אולי. אבל נראה איך זה יהיה. כאילו, זה נראה לי יפה. נראה לי... זה בסדר אם אני אכניס פרחים בצד הזה? כאילו, בעין כאן? בטח. מה אתה רוצה להעביר בכלל בקעקוע, חוץ מזה שזה חצי-חצי? את שתי הצדדים שיש לי. את שתי אימהות שיש לי. יש לי אימא אומנת, קוראים לה איילה, ויש לי אימא ביולוגית, קוראים לה מרל, שזה איילה בקווקזית. כן. זה צירוף מקרים די רציני. הצד של המשפחה הביולוגית זה יותר כזה צד, צד מאוד רגשי, עם כאב. כאילו, ואהבה. בצד של האומנה, זה צד הרבה יותר חזק. זה גם צד אוהב, כאילו, אין מה... אין מה להסביר את זה, אבל זה צד ש... אני מנסה לחשוב איך יותר... שהכניס עוגן ממש. לבטא את זה בציור. זה ממש יפה. אתה תהיה עם זה לנצח על היד. נכון, אבל זה... אני גם אהיה עם הסיפור הזה לנצח. מזל שאת יודעת לצייר.